שלום לכם. אתם ודאי מודעים לכך שחוק הבריאה אומר שמערכות של אנרגיה חייבות להיות ממומשות. כלומר, ברגע שאנרגיה מוענקת והיא לא ממומשת, היא למעשה יוצרת עודפים אנרגטיים. גם יכולת שמתקבלת כדי שישתמשו בה וממירים אותה, גם הדרך הזאת יוצרת חוסר שיווי משקל, מאחר וכנגד כל אותה אנרגיה שממירים נוצר עודף בדברים המומרים וחוסר בדברים שהמירו אותם. כלומר, יש להבין שמימוש אנרגטי נכון הוא אחד מהחוקים שהבריאה שומרת עליהם היטב, כדי שהאיזון הפנימי שלה תמיד יהיה נכון. יש להבין שמושגי השכר והעונש בעולמכם, אלו דברים שהם אינם נכונים, מאחר ולא קיים עונש ולא קיים שכר בצורה שאתם חושבים אותו, אלא קיימים תוצרים של תגובות אנרגטיות. ואנו נפנה במעט לדבר על המושגים של השכר והעונש אצל צביר העם היהודי. מאחר ואתם יכולים כבר להבין מתוך דברינו שהליבות שיצרו את צביר העם היהודי, הם היו ליבות שהן היו מאוד מפותחות כבר מבחינת יכולת המים והאדמה, ולכן המישורים היו מסוגלים לקחת ולוותר על המשך שירותם, והם עצמם כליבות יכלו לעצור את בניית הולוגרמת החובה שלהם בנושא המים והאדמה, והם נענו לרעיונות של האש והאוויר, מאחר והדבר הזה הביא לכך שהם בסיכומו של דבר עצרו לחלוטין את מערכת ההיזכרות שלהם ברמת המים והאדמה, והסבו אותה לאש ואוויר. אך יש גם להבין שהעצירה הזאת הביאה לכך שהנושאים שהיו קשורים ליותר אש ואוויר, שהם למעשה צריכים להתבטא בעידן החדש כשם שאתם מבטאים זאת, הם היו מאוד מוגבלים אצלהם, מאחר ובאזור שמפתח את עצמו יחד עם המישורים ודרך הדרישות שלהם, הם לא יכלו לקחת ולפתוח נושאים שצריכים היו להתבטא בעידן החדש, ולכן אותם אלו שלקחו אותם והם הסכימו לעצור את תהליך המים והאדמה אצלהם ולהוריד אותם למקום הזה כדי שהם ישמשו את בסיס האש והאוויר, למעשה הדבר הזה היה כזה שהם לא יכלו לקחת אש ואוויר ולפתח בצורה כזאת את הנושאים האישיים שלהם בצורה כוללת, אלא המערכת הזאת הייתה יותר לטובת הפיתוח הסביבתי. מאחר וכל הסביבה עבדה על מים ואדמה, ומאחר וכל הצביר העם היהודי ירד בצורה כזאת שכבר לא היה לו מה לעשות כאן יותר מבחינת תסריטי מים ואדמה, הוא למעשה ירד כאשר הוא מנצל את האנרגיה שניתנה לו לצורך כניסה לעולם הזה, וכדי שהוא יוכל לשעות במים ואדמה ולשעות ולנצל את זה, כאשר התוצר היחיד שהוא חתם עליו זה התוצר של השינוי של מגמת האש והאוויר. ולצורך זה הוא קיבל את אנרגיית הגאונות כשם שמסרנו, והוא קיבל הרבה מאוד דברים. לאורך התהליך הוברר שאלו שחתמו על זה, שבסיכומו של דבר הדבר היחיד שהם חתמו עליו זה היה שהם מעבירים פה את יכולת הפיתוח לכיוון האש והאוויר, ולא היה להם שום חתימה שלמעשה הייתה צריכה לבטא מערכות של חוויה במים והאדמה, מאחר והם ביצעו את הדברים האלו כבר. הדבר היחיד שהעם היהודי חתם עליו זה שהוא יוכל ליהנות במקום הזה, והתמורה היא רק האש והאוויר. מפה מתחיל סיפור השכר והעונש שאתם מכירים אותו. ככל שהמערכת הזאת של העם היהודי עברה בצורה איטית ליותר להנאה ופחות לחתימה, ככה נשארו יותר אנרגיות לא ממומשות. כלומר, האנרגיות שמומשו כל הזמן לא היו אנרגיות שהוא למעשה לא חתם עליהן, מאחר והוא קיבל אותן
כשם שאתם מבטאים זאת כבונוס למען האש באוויר. ואילו האש באוויר הוא לא יוצר איתם שום דבר. כלומר, המערכת שהייתה צריכה לתמוך בסיכומו של דבר בחתימות שלו, הם היו כאלה שהוא לא יצר שום דבר, ובשם שבעולמכם הוא היה בחופש, הוא רק נהנה כל הזמן. כלומר, הוא רק ניצל כל הזמן את המים והאדמה, שזה היה החלק הלא חתימתי שלו, מאחר וכבר אין לו מה לעשות כאן עם מים והאדמה, הוא בא לאש ולאוויר. ככל שההפרשים בין המימוש לבין החתימה הלכו וגדלו, גם העונשים כשם שאתם מבטאים אותם הלכו וגדלו, מאחר והתגובות האנרגטיות יצאו מהאיזון והחלו להיות הרבה יותר גרועות לגבי אלו שהחתימה הייתה שהם השתמשו באש באוויר, והם השתמשו בדברים שהם יותר מים ואדמה, והם המירו את הדברים האלו. כלומר, נוצרו מערכות שהן לא שוות ערך מבחינת היסודות, מבחינת האנרגיה. ככל שההפרש היה גדול יותר, נראה לכם היה שהמכה גדולה יותר. ככל שהיו תקופות שההפרש היה קטן יותר, גם המכה הייתה קטנה יותר. כלומר, יש להבין שבסיכומו של דבר, כל סיפור השכר והעונש שנראה שנוחתים כל הזמן על העם היהודי, למעשה הם יכולים להיות רק לגביו, מאחר וכל יתר אלו שנמצאים סביבו, הם נמצאים בתסריטים חתומים. הם באו לחתום על מערכות שהן מפתחות את עצמם ואת ההיזכרות שלהם, והם מקבלים את הדלק בהתאם להתפתחות. העם היהודי לא מפתח את המערכות של המים והאדמה, אלא צריך להעביר רק את האש מהאוויר, וכאשר הוא לא עושה את הדברים האלו, רק אצלו יכולים להתחיל להיווצר שינויים אנרגטיים. כי יש להבין בסיכומו של דבר שמערכת הבחירה החופשית שקיימת אצל כל ליבה, כדי שהיא תוכל בעזרת זה לבצע את הניסיונות, היא לא תקפה לגבי צביר, מאחר וצביר כאשר הוא לוקח על עצמו מגמה, אומנם בתוך הצביר כל אחד יוצר את זה בצורתו הנכונה, אך הצביר עצמו חייב לממן את הדבר שלשמו הוא הגיע, ולכן צביר העם היהודי שהגיע לדברים שהם קשורים באש ואוויר, והוא לא מממש את זה בצורה היינו קוראים לזאת גורפת כמעט, אלא רק נהנה מהמקום הזה, יוצר מצבים שמהר מאוד הוא מקבל שינויים אנרגטיים, והתוצרים האלו, כשם שאתם מבטאים זאת, תופכים על פניו, ולכם נראה שכל הזמן רק מרביצים לכם, ויהובה לא אוהב אתכם, וכולם שונאים אתכם. אתם שונאים את עצמכם, מאחר ואתם לא מבינים שאתם גורמים לעצמכם את ההפרשים האלו במימושים האנרגטיים. אנו עוד נרחיב על הדברים האלו, אך כדי להבין, אף אחד לא מעניש את העם היהודי, הוא מעניש רק את עצמו. תודה לכם.